בברך. לתפוס טוב בברך. יאללה, פנימית, פנימית. יס. לא נורא, לא נורא. מה עושה? שאתה יודע איך ליפול, אתה לא מפחד. יאללה תמיד אומרת, אם ליפול, ליפול סקסי. בבקשה, אני מחליקה. וואי, העמוד זה כוח. העמוד מזכיר לי שאני חזקה, שאני יפה, כשאני הכי לא מרגישה ככה. האימונים עצמם מזכירים שכאילו אפשר ליפול. אני מרגישה שהעמוד הוא ממש סנטר כזה, הוא ממש... זה משהו שנמצא במרכז החדר, ואני רק מסתובבת סביבו, ונכנסת לאיזה הרמוניה כזאת עם הדבר הזה, בלי להילחם במה שקורה מסביב. When the darkness comes, you know without you, it doesn't matter. מישהי שעברה טראומה סביב המיניות שלה וסביב ה... איך אנשים אחרים תופסים אותי בעולם הזה, כן, אני חושבת שיש משמעות לזה שזה ספורט שהוא סקסי, ולזה שהוא נותן למיניות להיות משהו ריקודי, יפה, ספורטיבי, ולא משהו שהרס אותי. על דברים קשים, על המקלחת שאי אפשר לתלות בה, או על המבנים הנמוכים שאי אפשר לקפוץ מהם. אצל אריאל אין סודות, הכל גלוי. הסרטון הזה שלה למשל זכה ל-400,000 צפיות. ישבתי שם ואמרתי כאילו, יו, אני מסתכלת סביבי, אין לי איך להתאבד פה. מי שטוב לו ושמח שיסביר. כל מי שעוקב אחריה בטיקטוק יודע ומכיר מקרוב את ההתמודדות הנפשית שלה. זה התוכן שאני הרגשתי שחסר, וזה התוכן שהרגשתי שאני יכולה להביא, ואנשים אחרים לא יכולים. אז היום קרה משהו מטורף. התעוררתי בבוקר. זהו, התעוררתי בבוקר. אני לא יודעת למה אני מתביישת להגיד שנאנסתי, כאילו אני מתביישת להשתמש במילה הזאת אל מול המצלמה. כאילו, זה הרבה פעמים יותר נוח להגיד, נפגעתי מינית, או עברתי מש, כאילו, תמיד מחפשים איזה מילים יפות. נאנסתי כמה פעמים על ידי אנשים שונים בתקופות אחרות בחיים שלי. דבר שתמיד מעלה את השאלה הקלאסית, מה לא בסדר איתי? אונס שעברה כשהייתה בת 20, הציף אצל אריאל טראומה. שעברה בגיל 5. מנגנון ההכחשה עבד חזק. את הפגיעה מינית מילדות אני לא זכרתי עד לפני שנה. קרוב משפחתה פגע במינית בילדותה. רק בדיעבד הבינה למה הנפש שלה זעקה שנים רבות כל כך. זה עלה לי כמו סרט שרואים עם כל הפרטים שלו, עם כל מה שקרה. וואי, זה קשה. לא ידעתי מה אני עושה עם עצמי, לא ידעתי מה אני עושה עם המידע הזה שנחת עליי. זה זיכרון וממש מעדיפים לחשוב שזה אולי איזה חלום, אולי איזה משהו שהמוח שלנו ממציא. עכשיו, משהו שחשוב להגיד. מנסים להילחם בזה אפילו. המוח שלנו לא ממציא כלום. המוח שלנו לא ממציא כלום. קודם כל יש לי את ההתקפים של הפלשבקים, שבהם אני ממש חווה את הטראומות שוב ושוב. ובהתקפים האלה אני ממש יכולה להרגיש את הגוף שלי נמצא במקום אחר עכשיו. שנאתי את עצמי ולא יכלתי לראות את עצמי. הייתי פשוט מכסה את המראות בבית ו... בוכה כל הזמן אם אני עולה על המשקלים וכל מיני כאלה. זה היה משהו ש... גם קשה לי לדבר על זה קצת. קטרין הושפזה יותר מפעם אחת בחייה בגלל הפרעת אכילה. הכל התחיל בגיל 16, כשניסתה להגשים את החלום להיות דוגמנית. כשנפגשתי עם הסוכן, מה שהוא אמר לי זה... כאילו, אנחנו רואים בך פוטנציאל, אבל את צריכה לרדת במשקל. אני יצאתי ואני בכיתי את נשמתי והצטערתי על הרגע שאני בכלל חשבתי לעצמי בראש ללכת ולדגמן וכאילו מה חשבתי לעצמי בכלל? כאילו תסתכלי איך את נראית. ואז נכנסתי ללופ של הפרעות אכילה. הייתי בדיכאון, אני שתיתי המון, שמתי סמים. והרסתי את עצמי, אני פשוט באמת, באמת לא רציתי להיות.
בהתחלה קטרין הסתירה את ההפרעה מהמשפחה, מהחברים, אפילו מעצמה. אבל היום היא כוכבת טיק טוק, והיא מוציאה הכל החוצה. באתי כאילו למחלקה ו... היו איש הבנות שכזה... זאת קטרין מהטיק טוק וזה, והייתי כזה... כן, זאת אני. וכן, מהטיק טוק אני קיבלתי עזרה. אנשים, מה שקרה שאני לא מכירה, תומכים בי ואומרים לי, את חזקה ואת לביאה ואת יכולה הכל, וזה באמת נתן לי מוטיבציה. אוקיי. תעמוד עם הציוד ואז כאילו היא תוכל לשלב תמונה. מושלם. אה, שבאמת הצוות פה. מצוין, מצוין. עד לפני שנה וחצי היו חייה של מאיה כל מה שחלמה. היא סיימה בהצטיינות את לימודיה בתיכון, התגייסה ליחידת מחשבים מיוחדת, והעתיד נראה ורוד. עד אוגוסט 2021, אז נאנסה בידי חייל ששירת עימה. הייתה לי התמוטטות עצבים בבסיס 3 ימים אחרי המקרה. איבדתי את זה לגמרי, נשברתי בבכי תמרורים על השולחן, ופלשבקים של האירוע עצמו, שזה כמו סרט שמישהו מדביק לך בתוך הפרצוף, ואתה לא יודע איך לצאת ממנו. פה זה כבר בשלוותה. תמונה קשה. כן, אני מסוממת פה לגמרי, אני שוקלת 38 קילו. היה תקופה שפחד שאנשים ידעו? כן, כי בסוף, כמו שלי היו את הסטיגמות על אשפוז פסיכיאטרי לפני שהגעתי אליו, ככה גם לאנשים אחרים יש. בהתחלה זה היה נורא מפחיד. הרגשתי נורא חשופה. לאט לאט, כשהתחלתי בקטנה כל פעם לשתף טיפה יותר וטיפה יותר, כל פעם זה נעשה יותר קל. הרגשתי שזה מקדם אותי. שזה מקדם אותי בהחלמה. האמת שיש תמיכה מטורפת בטיקטוק. אני חושבת שזה מתאפשר כי האלגוריתם של טיקטוק הוא כל כך חכם שיודע לייעד את הסרטונים שלך לאנשים שזה באמת מעניין אותם. אז אני מקבלת המון המון תמיכה והמון המון אנשים כותבים לי כמה שזה... עוזר להם שיש מישהו שמדבר על זה, וכמה שזה חשוב לנרמל. בגלל שהם רואים מישהו מדבר על זה, זה גורם להם להרגיש יותר בנוח לדבר על זה, וזה יוצר פתיחות שמאוד מאוד עוזרת בהתמודדות עם זה. איפה הסרטון שאני בוכה? אני ראיתי אותו. הנה, ראית אותו? שוט אפ! שוט אפ! שוט אפ! שוט אפ! שוט אפ! הייתי... הרבה בוכה פשוט לבד בחדר, ואז אם מישהו היה שואל מה קורה וזה, מנגב את דמעות, הכל בסדר, אני בסדר. היי, קוראים לי חן, אני מאושפזת עוד 3 ימים, 3 חודשים כבר, במחלקה להפרעות אכילה ופוסט טראומה. זה היה קודם כל תהליך של להבין שמשהו לא הכי בסדר, ואז לשתף בן אדם אחד, עצם זה שאני שיתפתי מישהו שקרוב אליי, גרם לי להבין שבאמת משהו לא תקין ואני צריכה עזרה. אני לא יכולה להתמודד עם זה לבד. כמובן שהכריחו אותי לאכול, כי ככה זה פה, חייבים לאכול. חן, בת 27, סובלת מפוסט טראומה מורכבת והפרעת אכילה. היא הייתה מאושפזת בבתי חולים לבריאות הנפש כבר כמה פעמים בחייה. התגובות של הסביבה שלה, הקרובה והרחוקה למחלתה, הובילו אותה להבנה שמוטלת עליה, משימה חשובה. מה שאנשים... חושבים שבעיות נפשיות זה אנשים משוגעים שחושבים שאלוהים מדבר איתם. וזה, אני חושבת, נורא מרתיע, אנשים שרואים מישהו שהוא קצת לא בסדר או שהוא מתנהג מוזר, ישר נרתעים, זה מביל. ולרוב זה לא אנשים שאפשר לראות עליהם שיש להם איזושהי בעיה. אני רוצה להעלות מודעות, ואני נראה לי מספיק חזקה בשביל להתמודד עם תגובות אולי פחות טובות שיכולות להגיע. אני רוצה. אתה מדברת נורא יפה. כל כך חשוב.
אנחנו איתה לכל הולך הדרך. יש כאילו מקרים שמטרידים אותי וכאלה, אבל שוב, אני בן אדם כזה אופטימי, אני מנסה לשים את הדברים האלה בצד, או להכניס לבן אדם, להגיד לו חי בסרט. אני, כשאני נכנסת לים, אני מקבלת פרופורציות לחיים. אני פתאום מרגישה שאני דבר כזה קטן לעומת כל העולם, והשקט, השקט של הים, נותן לי פשוט אוויר לנשימה גם כשהכל נראה על הפנים. למה לעלות הכל בטיקטוק? למה לחשוף? למה לדבר על זה? זה גם במטרה לעזור לאחרים וגם במטרה לעזור לעצמי. כי אפילו נגיד כשהייתי בתקופה לא טובה, אז אני דיברתי עם המון בנות. הן ציפרו לי את הקשיים שלהן, ואני באמת תמכתי בהן ועזרתי להן לפנות לטיפול. דיברתי עם ההורים של הבנות, והכל כאילו למענן. I'm back again. זה נותן לי את המוטיבציה להמשיך ורק לעלות ולהצליח בחיים ולשים את ההפרעת אכילה הזאת. להטביע אותה בים. אמר לי, את לא נראית אחת של 5 יחידות. אני איתי, איך בחורה של 5 יחידות צריכה להיראות? עם כמה שאני מרגישה שההתמודדות הנפשית שלי היא חלק כל כך מרכזי בחיים שלי, אני נורא נורא מפחדת להיתקע שם. אם הייתי יכולה לצאת מהראש שלי, אריאל היא מחלוצות הז'אנר של מתמודדות נפש שמשתפות מחשבות והומור על מחלות נפש בטיק טוק. אני חושבת שהעובדה שאני לא יודעת, אישה לבנה שנראית טוב ולא מדברת באופן מוזר או מתנהגת באופן מוזר, נתן לי את הפריבילגיה גם לעשות טיק טוקים מאוד מאוד יפים וגם לשבת מולכם ולדבר עכשיו דברים שאנשים אחרים לא יכולים לדבר, כי הם יעמדו ויהיו בדיוק הסטריאוטיפ. אבל אסור לטעות, גם אם נראה שהן חושפות הכל ברשת החברתית, הן יודעות לשמור על הגבולות, על המקום האישי והפרטי, כי בסופו של דבר ההתמודדות במציאות הרבה יותר קשה. הטיקטוקים שלי הם לא אותנטיים עד הסוף. הם לא אותנטיים כאילו בכלל, בא לי לומר. מים חיים. אני לא מתעדת את חיי היומיום שלי. עוקביי בטיקטוק לא יודעים איך אני נראית בהתקפים האלה ואיך עוברים עליי הלילות. אם תמשוך אותי אליך מעל עננים, כי בחלומות שלי אנחנו עומדים יחפים ופשוטים.